wake up, wake up. I recognize you from the train. You're captain of security, right? I'm Carmina. Oh my god, I saw you hit the water and I was able to pull you out before you drowned, but near as I can tell, I think we're the only ones who got away. Come on. Okay. We have to be careful. The twins, they took off with Rush, but a lot of the highwaymen, they stuck around. Okay, we have to get back to Hope County. My mom, she'll know what to do. Come on. Come on, we just need to follow the river to get to Hope County. I can't believe what happened. They must have seen the train coming. I should have known better. Those fucking twins, Nikki and Lou. The first time I saw them was when they came to our house. Said it was their house now. And we could either leave willingly, or they'd burn it down with us inside. My dad tried to fight, so they took him. Then they took the house. My mom and I were forced to start over on our own. We weren't their only victims. But my mom managed to bring survivors together, and we all tried to build a place where we'd be safe. אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לפאר קריי ניו דון. אני חיכיתי קודם כל שהבחורה הזאת תפסיק לדבר, כי רציתי לראות מה היא אומרת. כעיקרון אנחנו פה נמצאים באיזשהו מקום מוזר כזה. אני מזכיר שבפרק שעבר ראש זרק אותנו מהצוק, בעצם הוא הציל את החיים שלנו, ומיקי ולו, שתי הבחורות הרעות האלה, תפסו אותו. עכשיו כעיקרון, מה זה? רגע, יש פה בניין, רגע, אני רוצה לבדוק אותו, אם אני כבר כאן. יש פה כל מיני דברים לקחת, אולי אני יכול למצוא נשק, כי אין לי נשק. או שיט, איזה גועל נפש. אני כן רואה משהו. אני לא יודע איך אני מגיע לזה. אני יכול לבוא ככה אולי. יש לי בעצם דרך מהצד השני. ניקח את הלוט. אז מה שבאתי להגיד חברים, אז מיקי ולו תפסו את ראש, שראש, אני חושב שהוא סוג של כמו ראש עיר של הופ קאונטי, והיינו צריכים להביא אותו למקום מפתחים בפרק שעבר. אנחנו עדיין במשימת הפתיחה של המשחק, בגלל זה עדיין אין לי נשקים ועדיין אין לי מפה. אם אני נכנס לפה אני לא יכול לראות מפה, פשוט רק רשום לי את המשימה שאני צריך לעשות, כל מה שאני צריך לעשות זה פשוט פחות או יותר להגיע להופ קאונטי. אבל לפני זה, אני רוצה לקחת את כל הלוט, כי אני חושב שאני אצטרך אותו. רגע, איך אני נכנס לשם? היה פה איפשהו דלת. צריך לעלות כאן, אוקיי. Thank you very much. עדיין אין לי נשקים. ואני אשמח אם לפחות יתנו לי איזה פיסטול. זה באמת יעזור לי, כי אני מפחד להתקל עכשיו בהייבויימן האלה, מהכנופיה הזאת שלה, של הבחורות האלה. There's a tunnel up there that leads to Hope County. The highwaymen are blocking our way in. We're gonna need some firepower. Let's keep moving. וואו, יש פה איזה משהו. אוקיי, אנחנו מתקרבים כנראה לאקשן. אז לפני שאני אתקדם לשם, אני חייב להגיד שהבחורה הזאת שאתם רואים פה, קרמינה ריי, שדיברתי עליה בפרק שעבר, איזה מוזר לראות אותה כאילו גדולה והכל. היא הייתה תינוקת כששיחקנו בפאר קריי 5, ופה היא כבר נראה לי בת 17 או משהו כזה באזור. מה קרה לבחורצ'יק הזה? עבר עליו יום ממש לא נעים. טוב, לפחות יש לי מקל. לא יודע אם זה יעזור לי. אני יכול לטפס פה איפשהו למעלה? לא, אני צריך נראה לי. אוקיי, אני לא אזרוק עליו את המקל שלי. חשבתי שהוא מסתכל עלינו כזה, אבל הוא לא רואה אותנו. I passed through that old mine when I left to get help.
There's a workbench inside. You can use it to build a weapon. Oh, הבנתי מה אנחנו צריכים לעשות. To be the final piece so that we could finally fight back. But now, we're worse off than we were before. רגע, פספסתי פה משהו. I'm sorry. Black powder, so משהו, משהו של מסור, אוקיי. מעניין מה זה. טוב, מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו, אנחנו צריכים להגיע למיין הזה, ו... יש לנו פה את הסימן הזה של הנשק, אני יכול כנראה לייצר נשק, אני לא יכול לקנות נשקים נראה לי פה במשחק. נראה לי אני צריך לייצר אותם, ובשביל זה אנחנו צריכים משאבים, אומייגאד. כי בתור זה זאב או משהו כזה, חשבתי הם כבר תוקפים או משהו. זהו, ניקח את זה, מעדיף את זה מאשר את המקל ההוא. טוב, בואו ניכנס לבפנים. מעניין מה זה הצמחים הכחולים האלה שאני לוקח. There's that workbench I told you about. Rush said you were resourceful, so let's build something. טוב, אז בואו נבנה באמת. רגע, יש פה מדקיט, אני לא צריך. You can use benches like this to build makeshift weapons and refill ammo. Take a look at what weapons we can craft. אז כל הדברים האלה סגורים. אני יכול רק ללחוץ על זה. Yeah, we need more resources. We're gonna have to poke around and scare some up. Oh my god, אתם רואים את הנשק הזה? אני חושב אגב כל הנשקים פה במשחק במרביתם נראה לי הולכים להיראות ככה. זאת אומרת, זה נשקים שהם מאולתרים. אתם רואים, זה סוג של קרוסבו שעשוי ממסור וידית של מקדחה ובלון גז, משהו כזה, לא יודע. משהו מוזר, אבל כעיקרון אנחנו צריכים לבנות אותו, ובשביל לבנות אותו אנחנו צריכים 40 duct tape ו-40 materials. טוב, אז בואו נתחיל לאסוף חברים, כנראה זה המשימה שלנו עכשיו. זה חייב להיות פה באזור, הנה אני רואה פה כבר למעלה אחד. רק אם הוא יצליח לקפוץ לכאן, תודה רבה. אוו, נייס. אנחנו משלימים את זה יחסית מהר, זה לא משימה קשה כל כך. טוב, איפה אני הולך? יש פה משהו בצד, יש פה בחוץ אולי משהו? לא, אין פה. רגע, ראיתי... לא, בעצם לקחנו את זה שם. באתי להגיד שראיתי פה איפשהו על הרצפה ושכחתי שלקחתי את זה כאן. עכשיו פה לא חיפשתי, לאיפה זה מוביל. או הנה מצאתי, סבבה. ננסה לעשות את זה כמה שיותר מהר בשביל לא להתעכב על זה. נייס, מה יש לנו כאן? זה הסול לנצ'ר אמו, זה בעצם כאילו אנחנו יורים עם המסור הזה. כאילו במקום שהוא יירה כאילו כדורים רגילים של נשק, אז הוא יורה כאילו את הזה של המסור, שזה ממש מגניב. זה גם נראה ממש אכזרי. בואו נגיע פה למעלה. הנה, אני רואה את זה. הבעיה שאני לא יודע איך אני מגיע לזה. אני נראה לי צריך לקפוץ אולי? או, נייס. כן, סיימנו. בואו נעשה קראפט, קראפט with materials. נשים אותם פה, או שכאן. טוב, בואו נשים את זה כאן. אוו, נייס. איזה נשק מוזר. אתם רואים שהידית שלו עשויה מידית של אופנוע כזה, והסולן של עצמו יש לו... סרטון, כאילו תמונה של סמיילי. טוב, עכשיו לאיפה אני אמור להגיע? אני רוצה להגיע לברידג' שזה בצד הזה. זה יחסית קרוב אלינו. או רגע, אני שומע משהו. אני יכול להוריד אותם בשקט? או שיט, נתקעתי. אם הוא יסתובב הוא יראה אותי כאילו.
מקווה שהוא לא יסתובב. רוצה לעשות סיילנט טק דאון. בום! נייס דאבל קיל. תודה רבה, יש פה לוט. מה, היא לקחה את הפיסטול והיא לא נתנה לי את הפיסטול? איזה מניאקית. קרמינה, אני צריך את הפיסטול הזה, נראה לי... או, שיט. לא התכוונתי. עוד שנייה ירתה לי בראש. מה זה, אני צריך את הפיסטול הזה יותר ממך. טוב, כנראה אני לא צריך להיכוון עליה, היא קצת עצבנית היום או משהו כזה. טוב, reach the bridge. reach the bridge, אוקיי. בוא נטפס למעלה. Oh my goodness. יש שם אנשים. רק שלא יראו אותי. בואי קרמינה. קרמינה, קדימה, קצת יותר מהר בבקשה לפני שיזהו אותנו. יופי. יאללה, ממשיכים. עכשיו יהיה קצת בלגן, חברים. הוא, נייס. לא פגעתי בו. בוא'נה, זה מוריד אותם בירייה. או, נייס. או שיט, יורים בי. לא פגעתי בו. אבל, אני רוצה להוריד אותו קודם. גם זאב. הייתי בטוח שאני יכול להוריד אותו עם זה, אבל זה לא עבד. או? הייתי בטוח שזה טוב. ג'יים! יש פה מישהו בצד גם? הוא הסתתר פה בשיחים, לא ראיתי אותו. אוו, דאבל קיל. אוו, שיט. קרמינה, תעזרי לי. לקח את המדקיט? אני לא יכול לקחת את המדקיט. הקטע בנשק הזה שהוא כאילו הורג אותם בירייה, אבל עד שאני מתאים אותו לוקח זמן. ראיתי אותך. טוב, הוא מת. נעשה לוט לכל החבר'ס האלה, אני רוצה לקחת את האמו של ה... של הסול אנצ'ר שלי. רוצה לראות אם יש פה משהו למעלה. ניסיתי, כשהייתי שם למטה, ניסיתי לראות בחבית הזאת שהיא תתפוצץ על הבחוצ'יק. וזה לא עבד. או שפשוט לא כיוונתי כל כך טוב. יש פה משהו מעניין?
טוב, כעיקרון אני פול בכל ה... בכל הלוט שלי. יש שם איזה משהו מעניין. אני יכול לקחת את זה אולי? Components. אגב, זה הדברים שאני חייב לאסוף אותם. כל המטריאלס האלה, כי איתם אני בונה נשקים בעצם. טוב, אני חושב שסיימנו, אז אנחנו יכולים להמשיך לתוך הטאנל. וזה נהיה קצת מפחיד. מקווה שלא יהיה פה שום דבר שיתקוף אותי. רגע, איך אני עובר פה בעצם? אני צריך ללכת פה לצד, אוקיי. להגיע לכאן. There it is. Hope County. אוקיי, זה לא נראה בכלל כמו שזה היה נראה בפארקרי 5. Home. I hope mom is okay. Carmina! Oh, thank God. I was so worried. Mom. Kids, go back inside. I'll be right there. What's wrong? There is a whole train full of people to help us. But... the highwaymen? The twins? They took Rush. Everyone else was killed. Oh my God. It was terrible. I'm so sorry. I'm so sorry. I never should have gone out there, Mom. I... Oh, honey. What are we gonna do now? I don't know. I don't know. I mean, no one's coming to help us. We're on our own. It's just us. Shh. Let's get you both inside. You can tell me the whole story. Thank you for bringing her home. All right, guys. You know how to handle a gun. You know your way around this valley better than anybody. So? So? Sitting around moping isn't doing any good. Look, Rush was supposed to help us build someplace safe. Now, it's up to us. There are brave people here scattered around. We just have to find them. Bring everyone together. Show them we can stand up to the highwaymen. Mom, it's not gonna be easy. I know. But it's our only choice. אוקיי, חברים, קודם כל יש לנו לוקיישן חדש, פרוספריטי, זה המקום שאנחנו נמצאים בו. ולבחורה הזאת, לאימא של קרמינה, קוראים קים. סוף סוף הם אמרו את זה כי אני שכחתי איך קוראים לה. וזה שיגע לי את השכל, הייתי חייב לדעת איך קוראים לה, טוב שהם אמרו. טוב, אין לנו שום משימות כאן. אין לי מפה, אין לי שום דבר. אני לא יודע מה אני אמור לעשות. כנראה אני צריך לדבר איתה בשביל לעשות עוד משימה. אבל אנחנו כבר נעשה את זה בפרק הבא. מה שכן, לפי מה שהבנתי שהם דיברו עכשיו ביניהם, הבנתי שאנחנו צריכים לבנות... סוג של גם כמו התנגדות כזאתי, כמו שהיינו, כמו שבנינו בפארקרי 5. רק פה, אנחנו במקום לכבוש שטחים, אנחנו נצטרך להביא אנשים. אנחנו בעצם צריכים להציל אנשים, ולהביא אותם לתוך הבית הזה, כאילו לא לבית, יותר נכון להופ קאונטי, או מה שזה נשאר מההופ קאונטי. ואנחנו צריכים להביא כמה שיותר אנשים, וככה אנחנו מתקדמים במשחק.
שזה קצת דומה לפארקריי 5, אבל יש בזה, יש בזה כאילו שוני קצת... בכל מקרה חברים, אני אסיים פה להיום. אני חייב להגיד שקים, הבחורה הזאת, היא נראית ממש סקנה פה בפארקריי 5, שהייתה ממש צעירה. אז בכל מקרה חברים, אנחנו נסיים פה להיום. תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק. ואני אראה אתכם חברים, בסרטון הבא.